יוסף מרזוק. אני אחיו של דוקטור משה מרזוק, שהועלה לגרדום בינואר 55. אני הייתי האח הצעיר של משה. אני הייתי הדברן והוא היה שתקן. ששאלו שאלה, אפילו אם שאלו אותו, אני עניתי. הוא היה הרבה יותר חכם ממני, הרבה יותר רציני. זה היה מתבטא בכל מה שהוא עשה. כך שאני תמיד הלכתי בעקבותיו או לאורו. הוא היה מאוד מסור אליי, ואני מסור אליו. וידעתי על מה הוא חושב. אמנם הוא לא דיבר על זה, אבל אני הבנתי אותו. משה היה כל כך מכור לציונות שהוא שירת את המדינה בתור רופא שהכין את התיק הרפואי של המועמדים לעלייה. כשוויקטור סעדיה, שהוא חבר שלו וגם הוא רופא, אמר לו, אתה חן לעשות משהו למען מדינת ישראל. והוא הציע לו להיות חלק מהרשת של 131. אז בזמנו לא קראו לה 131, זאת אומרת, זה היה מאולתר, והיוזמה הייתה יוזמה מקומית להקים יחידה שתפעל מאחורי קווי האויב. חיל המודיעין היה בחיתוליו, ולכן הקימו יחידה שתעבוד מאחורי קווי האויב. ובמקרה, היות והם גייסו את משה ואת שמואל עזר ואת כל האנשים האלה, אז אמרו, היחידה הזו תעשה את העבודה. אז מה הם אספו? הלכו והיו מדווחים על מחנות הצבא המצרי. וזה משה עשה בדוגמה. מאיר זפרן היה אדריכל, והוא היה סגן שלו ביחידה. הוא היה שולח אותו למחנה צבאי בתירוצים מסוימים, חוזר בחזרה, והוא, לפי הזיכרון שלו, היה מספר למשה, הוא מצייר לו איך נראה המחנה. משה היה בטכניקות מסוימות, שולח את זה לארץ. אני פגשתי את משה מפני שאבי נפטר בדצמבר, בתיאום ביחד איתי, נפגשנו בפריז. במקרה היינו באותו בית מלון, ובמקרה שמתי לב שהוא באחד הלילות חזר מפגישה והיה כועס מאוד. וכששאלתי אותו, מה יש לך, משה? אז למרות היחסי ידידות וקרבה, והיינו אחים ממש בלב ונפש, הוא אמר לי, אני לא יכול לספר. ואז אני הבנתי שזה סוד מאוד כמוס, וחיבתי אותו, אבל רשמתי ביומן שלי איקס בשחור, וכתבתי very depressed, וכתבתי את זה מפני שאני הרגשתי שאני לא יכול לעזור למשה מצד אחד. מצד שני, הרגשתי במצוקה שלו. בדיעבד ידעתי שבאותה פגישה שהייתה לו בפריז, הוא קיבל הוראה ממוטקה בן צור שיפעל בצורה של חבלה. אני מניח שהוא אמר למוטקה בן צור שהוא לא יכול למלא את ההוראה שלו, היות והם, אני מניח שהם לא קיבלו אימון כחבלנים,
אין להם אמצעי חבלה, והדבר השלישי, שזה לא לפי ההסכם שלמענו הם גויסו. זאת אומרת, הם לא גויסו לחבלה, אלא גייסו כדי לאסוף מידע. אז כנראה שמוטקה בן צור אמר לו, טוב, אני משחרר את קהיר מהפעולה וישאיר את אלכסנדריה. זה היה המודוס ווונדי או הפשרה שהוא קיבל אותה. אז היות והם רצו לעשות פעולות גם בקהיר וגם באלכסנדריה, היות והחוליה של קהיר לא השתתפה בפעולה, אז אנשים מאלכסנדריה היו נוסעים עד לקהיר, ובקהיר עשו את הפעולות האלה. למשל, שמו חומר חבלה בתיק, בשמירת חפצים בתחנת הרכבת. אנחנו נמצאים בתקופה שאחרי המהפכה של הקצינים, המשטר לא היה יציב עדיין. בחבלות האלה רצו להדגיש שהמשטר לא יציב. זה האבסורד שבנושא, מפני שלא מתקבל על הדעת שפעולות חבלה ישנו את הגישה וישנו את האמון של הציבור במשטר שלו. הסיפור של גיוסו של אברי אלעד ליחידה היה טעות מהתחלה, מפני שהוא היה פושע, הוא היה פלילי, הוא נזרק מהצבא בגלל גניבת סיוד צבאי, ולכן הגיוס שלו מהתחלה היה טעות. לקחו בן אדם עם עבר פלילי ורצו שהוא יעשה עבודה עם אחריות גדולה מאוד, ובמקום שהוא ייכנס ויעשה עבודה רצינית, אז הוא בדיוק עשה את ההפך. ברגע שגייסו אותו והוא הרגיש שהאחריות נופלת עליו, הוא ניגש לקצין המודיעין בשגרירות גרמניה בבון וביקש את עזרתו. וככה הוא התחיל מההתחלה כבוגד, ואמרו לו, זה עבודה מסוכנת, אז למה לא לקחת סיכון על עצמו? הם לא ידעו שמהפחד שלו הוא ילך מההתחלה לבקש את עזרת קצין המודיעין של השגרירות המצרית בבון. ובמקרה קצין המודיעין בשגרירות היה עוסמן נורי, איש המודיעין של הצבא המצרי. המטען חבלה היה שיש חומצה כופריתנית בקונדום, ואם מקבלים מכה אז החומצה נשפכת ואז מתחילה לבור. פיליפ נתנסון אמר לי אחר כך אישית שהוא חושב שהאישה שנתקלה בו, זה לא הייתה אישה אלא זה היה איש מחברת שהתחפש לאישה, נתן לו מכה על הרגל שלו. וזה לא מתקבל על הדעת שאישה במצרים תתן לגבר מכה על הרגל. ברגע שהפצצה אז תפסו אותם. עובדה שהם לא פתחו את הפה בהתחלה. פיליפ ברגע שהוא נפל, הוא לא דיבר, יש לי חברים והם כך וכך וכך. אבל ברגע שהם נפלו, המשטרה תפסה את כולם. וזה סימן שהם ידעו על כולם לפני שפיליפ ידבר. Thank you.
אם כולם נתפסו ורק הוא היחידי שלא נתפס, זה לא מעורר דאגה. ואחר כך הוא הצליח אפילו לצאת ממצרים בשמו הרגיל ולא בכיסוי או באיזשהו תחבולה או משהו כזה. זאת אומרת, הבגידה הייתה עד הסוף. המשפט היה לדעתי מבוים, מפני שפסקי הדין ניתנו מראש. שמואל עזר ומשה מרזוק, ראש החוליה של קהיר וראש החוליה באלכסנדריה, זה לפי הספר. אבל בעצם שמואל עזר לא היה ראש החוליה, מפני שהוא עזב את הרשת והשאיר את הפיקוד לויקטור לוי. בדיעבד אנחנו יודעים שמשה לא השתתף בפעולה, אלא להפך, הוא התנגד ועשה את הכל כדי שקהיר לא תשתתף בזה. אבל במשפט הוא אמר לשופט שהוא האחראי, למרות שקהיר לא השתתפה ולמרות שהוא עצמו היה נגד הפעולה, אבל הוא רצה לקחת את האחריות על עצמו כדי להקל מהעונש של האחרים. דוקטור משה מרזוק שעלה על הדוכן והתחיל להעיד, זה אני לא אשכח לו. הוא לקח על עצמו את כל האחריות של הארגון. מי היחיד שלא ברח מאחריות? ואני עד היום לא שוכח את המשפט של מרזוק בבית הסוהר. במשפט, אני אחראי. אמר, I was responsible. זאת אומרת, בן אדם שנתן את חייו, והוא מודה, והדיגוי הזה, אב בית הדין. אז מה אומר, שמע את המשפט הזה, I was responsible, אמר, חוט תחתי החתן, זאת אומרת, תשים שני קווים מתחת למשפט הזה, זה הוא, ואז שילם את חייו. קודם כל, אני אענה בשאלה אחרת. אם את היית שר הביטחון וקרה פשלה במצרים, האם את היית שואלת מי נתן את ההוראה או מה קרה במצרים? זאת אומרת, ועדת החקירה הראשונה שהוקמה, היא לא הוקמה בצורה הנכונה. השאלה לא היה צריך לשאול מי נתן את ההוראה, אלא מה קרה במצרים. ואף ועדת חקירה לא חקרה מה קרה במצרים. אבסורד. במשפט הזה היו כמה דברים מרגשים. גמאל עבד אל-נאצר גדל בתור ילד יתום. אמא שלו מתה ואבא שלו התחתן עם אישה אחרת. והאישה האחרת הייתה מרביצה לגמאל עבד אל-נאצר. ולאן היה בורח בתור ילד קטן? היו לו שכנים יהודים באותו בניין, רק בקומה אחרת. גמאל עבד אל-נאצר גדל אצל אישה יהודייה וקרא לה גם אמא. במצרים כל אישה הייתה לה מיילדת שלה, והמיילדת של האישה הזו הייתה דודה שלי. וברגע שידעה הפסק דין, היא הציעה שהיא תסע לעבד אל-נאצר שהוא יקבל אותה. אמא שלי לא יכלה להסתרף אליה וביקשה מאחותה המיילדת שהיא תסתרף אליה, והם הלכו לעבד אל-נאצר. וברגע שעבד אל-נאצר קיבל אותם, ובשמחה רבה קיבל אותם, ברגע שהוא שמע שהם באו כדי לבקש חנינה למשה מרזוק, אמר להם, אני מסתער מאוד, אני השבוע
חתמתי על פסק דין מוות לאחים מוסלמים, והוא לא יכול לשחרר את היהודים, וברגע שלמצרים נתן את חתם על הפסק דין מוות. שמשה ידע על פסק דין המוות שהוא שמע, הוא פנה לאלינאים שידע שהוא קיבל זיכוי והוא ייסע לישראל ויפגוש אותי. אז הוא ביקש ממנו, אומר לו, אלי, אתה תפגוש את יוסף, תבקש מיוסף שלושה דברים. אחד, אל תנקום את דמי, וזה לדעתי הפקודה השלילית שהוא ביקש, בצורה שלילית ביקש משהו חיובי מאוד, מפני ששחרר אותי מנקמה. הבקשה השנייה, שאם יוולד לי בן, אני אקרא לו על שמו. והדבר השלישי, אם אוכל לנטוע עץ על שמו, כדי שהשורשים של העץ שיהיה בארץ, יהיו בתוך האדמה של ארץ ישראל. סמלי. ויצא הגורל שלא רק עץ אחד, אלא חורשה שלמה על שם קדושי קהיר. שקיבלנו הודעה להתייצב בשדה דוב, אני ראיתי מרחוק את הרב גד נבון, שהכרתי אותו, ולכן יכולתי לפנות אליו ולבקש ממנו שיעזור לי. שאלתי אותו, אני מאמין לך שאתה ראית שהכל בסדר בארון, והאם אתה תרשה לי לראות גם את זה? ולכן הוא התקשר לרב בבית הלוויות ואמר לו שתאפשר לאח של משה מרזוק לראות את הגופות. הוא לא הראה לי את כל הגופה, אלא הוא הראה לי רק את החלק העליון של הגופה, את הראש ואת הפנים, וראיתי שהפנים של משה והראש שלו היו כאילו שאני ראיתי אותו לפני חודש. ואז אני התפלאתי ואמרתי, אוי, תראה איך שהחול המדבר היבש שומר על הגופות. הרב אמר לי, הוא היה איש קדוש ולכן רימה לא אכלה אותו. כשהגופות הוחזרו, אמא שלי קיבלה מכתב מבחורה על שם קלרה, שבו היא כותבת שהיא הייתה יכולה להיות על ידה בהחזרת הגופות, כאילו שהיא הייתה נשואה אליו. אמנם הכירה אותו תקופה קצרה, אבל זה היה מספיק שהיא תרגיש את האישיות שלו. היא אמרה שהיא הייתה מורה ולימדה את הבנים שלה ואת החניכים שלה להעריך את משה, מפני שהיא העריכה אותו כבן אדם בעל ערכים עליונים. היא הרגישה שהוא בן אדם עם מסר להשלים. זאת אומרת, היא הרגישה שיש בו שליחות מסוימת. השם לא שילם את המחיר, מפני שאם היו חוקרים את זה בצורה נכונה, היו יודעים שההוראה ניתנה לא לאנשים הנכונים. לא מתקבל על הדעת שקבוצה של
יהודים שנמצאים בגלות יעשו דבר פוליטי שישנה את פני העולם. מפני שהם ביקשו מקבוצה של נערים יהודים בגלות לשנות את ההיסטוריה ולעשות את זה שהם יאשימו את מי שלא עשה את העבודה.